כן, זה אחלה, אבל זה יהיה כאילו במסגרת מה שנקרא מימון הפסט, מימון הפסט שלו. לא, אני אגיד את כל האינפורמציה אתמול, אז אמרתי, אוקיי, יש לי פרק, אז לא, לא, את צודקת. את צודקת, הכל טוב. רק, כן, רק תדברו ביניכם. עכשיו, אני כתבתי גם, כתבתי גם לדירן, אני ירד מהזה של מתי אני אפיל את זה, אני אעביר את שירי, שהיא כאילו עושה לנו גם את הלייב בפייסבוק, להעביר אותה להיות ההוסט, והוריד פשוט עושה לנו ישיבה של מנהלי תכניה בשעה הזאת. אבל תכתבי לי, כאילו את התפורית הזאת, את משהו לא הולך טוב. מקווה שיעלו אנשים. אז שירי עושה, לא, הנה שירי עושה את זה בזה שלנו. בזה שלנו, כאילו שירי עובדת עם הילד. שירי יותר חזקה בטכנל, שירי עושה, הנה, הנה טלי, טלי. Hey, אני ראיתי את הפלייר, זה מה שאת מתקשרת לה או לא? כן, על זה אנחנו רוצות לדבר. אוקיי, פרפקט. אני רוצה לשנות את זה לגמרי, ואני גם רוצה שזה יהיה הכל. יש לי גם עכשיו סגור את הריקוד הריקוד, so I think we should totally look at a separate conversation. I think it needs to go. I think we should divide and conquer. I think that if I keep doing the flyers and keep missing information or submitting it wrong, it'll just drive Mary and Camila to pain. I think that every person needs to be like in charge of their own flyer, but I can approve or not approve, but like look over it before you submit it because I know the format of it. I'll sit on the phone with you, but if you can do it, it would save just a lot of work. I don't mind doing it. Yeah, I don't mind doing it. Perfect. Then yeah, I'll go over everything with you if we do it on the phone. It'll take 2 seconds to update it. I also don't really know if I like the look of it so much. I actually like the look of it, but that's like part of why I say like I don't mind doing it again. I will do it. But I think that it's like every person has their own event that they have like a way that they want it to look. Like for me, on my phone, like I would want to do my own flyer. I wouldn't want to just send info to people, but I understand it's a lot of work. So yeah, we can be on the phone, but just guide me like very specifically. So I'll call you later if that's okay. Like in 30 minutes during the massage thing, I'll just like mute myself and call you. Okay. Sounds good. Perfect. טוב, אנחנו לא נלך על אלעד, את יכולה אבל לכתוב לרודי רוחמן, שנחפש מהדוברים מישהו יותר מוכר.
ראיתי שיש ב-11 את הבריפינג של ICC. בוא נראה רגע. היי. היי. קורה. תפקיתי להוסט? כן, אני שמה אותך ההוסט, רגע. הייתי במקביל בטלפון. זהו. זה כמו אתמול, היא גם עושה פרזנטיישן? כן, אותו דבר. אוקיי. אולי. ולדף של משנה. יש מצב שהיא קצת יותר תדבר. סליחה, גם בקיצור, אז את אומרת שהייתה פגישה... כן. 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 אני הייתי מתקת לי נוכחות כזה בהתחלה במקביל לזום, ואז תרדי דברים טלי. סבבי. אוקיי. יכול להיות שהם ישאלו אותך על הטוויט שהיה ביומס, מה ששלחתי. אז את יכולה להגיד שכאילו האירוע שעשינו שם כאילו עבר בלי הפרעות. היו 70 סטודנטים, עבר בלי הפרעות. מצד כאילו SJP. טוב, זה היה ממש מוצלח וכאלה. ביי. ביי. היום הם איתך? יפ. עומר, עומר איתי אדם לקח את אלמו, היה צריך ללכת לעבודה. כאילו היום זה יש לה, היום יש לה את היום האחרון בגן. אחרי פסח לא נחזור. להפך, אני דווקא חושבת שלדעתי בראשון למאי אני כבר אחזיר אותו. לא, אז אנחנו כאילו, אז אחרי פסח, כאילו, תעת, ניקחת כאילו את העוד שבוע, שבועיים כזה, זוג של כאילו נהיה, כי זה אומרים שעכשיו זו יכולה להיות התקופה הכי קשה, אמרנו שכבר נמצא את זה. אני את האמת, הייתי שולחת פשוט אבא שלהם ממש כאילו התנגד. תקשיבי, זה... אני לא יכולה, קשה לי לעבוד ככה. כן, כאילו, זה מטורף. ואת יודעת, אני עכשיו מול הטלוויזיה ומול הזה, וכאילו... עומר מול הטלוויזיה, שהיא בת שנה וחצי, אחרת... אין מה לעשות. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אנחנו עובדים, שנהיה בריאים, אנחנו נונסטופ עובדים. ממש. בסדר, יותר טוב, כי אני פחדתי שאת יודעת, מתחילים לקצץ. אני ממש ניבלתי. כי התפקיד שלי, את יודעת, זה הגאלה, זה הפסטיבל, וכאילו שניהם התבטלו לי כרגע. כן. כאילו, אמרתי, יואו. הסוף שלי, אבל בסדר, נתנו לי כל מיני פרויקטים, אז אני בסדר. שזה המזל. תמי, אני חושבת שכאילו, אני רוצה לקוות, כן? שהסניף שלכם כאילו מבינים שיש, הרי המבנה לא הולך לשום מקום, סביר להניח שהוא יחזור וכאילו הוא השדה הגדול. כן, אולי יקצצו, אבל אני מאמינה שלא, אני כאילו לא יקצצו אותי קודם. כן. יהיה בסדר, כשזה יעבור. למה שם לא היה ממש פיומן, פני כזה, יו, אלוהים. אני חושבת שכאילו, היא פשוט ישייכו את זה כאילו כבר, את כל הדבר הזה, לקיץ גם. זאת התודה. כן, לצמצם עלויות כאלה. כאילו שהכל יהיה... רגע, עכשיו אתה לשתק. יש לי גם כלב בנוסף לכל הצרות. אז אצלנו היא בקורת בשעות. אלוהים! רגע, אני הולכת להביא לעד שיעלו, אני שנייה הולכת לתאי פלפל. רגע. מתי היא עולה החיית? כי נראה שמישהו מנסה לעלות עכשיו. היא אמורה לעלות עכשיו. אה? היא אמורה לעלות עכשיו. אני יכולה להגיד לה כדי רק שנבדוק, נעשה טסט? כן. אוקיי. אוקיי.
כתבתי לה, רגע נתקשר, ונתקעתי בלי עדשות מקוסקו, צריכים להגיע משלוח, אני משתגעת עוד רגע. גיא לא עונה לי. בינתיים אני עושה סטין ללייב. היי שרה. היי, היי. מה שלומך? בסדר גמור. וואי, בדיוק התלבטתי אם לשים שיר בעברית, אז אני שמחה שאת פה. יש לנו בדרך כלל רוב שמבין עברית, אבל אנחנו עושים את זה באנגלית כדי להיות on the safe side. הזדמנות שלי לשפשף את האנגלית שלי. שרה, מה קורה? איך היה באור חמץ? מה שלום הילדים? וואי, זה לחוץ, כל הסיפור הזה לחוץ. לא יודע מה אתכם, אבל... אבל גם הבנתי... ערך חג זה עניין של מריבה. זה לא עובר ב... אבל איך עושים בעירת חמץ? הבנתי שאוספים מהדלת ו... זהו, שינו את זה בגלל הקורונה עכשיו. לא אי אפשר גם ללכת וגוי שיקנה ו... לא, אנחנו לא. זה מחר, זה משהו אחר, זה שריפה. כאילו, אבל היום אנחנו צריכים לחפש, להחביא ולחפש עם הנר. זה מה שעשינו היום. לא יודעת. טוב, אני שרה נשירי, מ-ICT לוס אנג'לס. אני רק רוצה, אני בודקת שהסאונד שלך טוב, והמצלמה, כי אנחנו מעבירים את זה גם בלייב בפייסבוק. טוב, סרט, תראי, אתמול ניסינו, אבי ניסה לעשות רקע וזה לא עבד. תראי מה את מצליחה לעשות רקע של מסע שיעבוד. אני לא הופכה לסבול את זה, אני הופכת לראות כמו, לא יודעת, פופת יד או משהו. שנייה? לא, אתם פסנדסון, פודינג פיפול. בחוץ מה היה? בתשובה, כן.
Okay. I'm going to have to turn around then, because you need to have a plain wall. Lavan, yeah. שנייה, בוא נראה. מה יש לי? נייס. רגע. זה הופך אותי, זה מוזר. אם זה מפריע לי, אני מורידה אותו. כן. זה מה שהיה להביא אתמול, זה עושה בלרי. לא עובד טוב. לא, זה לא עובד טוב. זה שטויות גם. כן. לא, זה מאוד נחמד, אבל תראו, זה מוזר. Just because it's on Facebook Live, I kind of wanted the Masal logo to be on there as well. מה קרה? מה היה? טוב, ננסה. שנייה, אני רק מסיימת פה משהו. אני איתכם, אני מסיימת פה משהו. As Sarah, I'm gonna, you don't have to turn your camera on, of course. I'm gonna, they're gonna go online. I'm gonna introduce you. And I just wanna make sure that I will say Vice President of the Masa Leadership Center. Is that okay? Yeah, but are we having any conversation? Is there gonna be any conversation? How's it gonna work? Because. What do you mean? Itam. Itam, Ken, I'm just gonna say hi. My name is Iran. I work for Masa. What is Masa? La, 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 and then present you, and then. But is everyone joining the Zoom? People joining the Zoom? Yes. Okay, we already good. Have some students with us. So hi to everybody that joined us so far. Hello. We'll start in 3 minutes. Okay. Good. Background, no, no. No. Take the background off. Thank you. I have a friend in the audience. Okay. Good. I'm going back. Okay. All right. It's better. Thanks everyone that joined us. It will be a few more minutes until we're gonna get started. רק לירן, כשאת מתחילה, תני לי קיו. בסדר, שאני אעלה את זה בלי. Hello, good evening. We're going to start. So what I would like to invite you to do is if you are a participant participating in this conversation, which is going to be a conversation,
then share your video with us, because this is going to be a hopefully a purposeful engagement experience, and I would like to see your eyes. That sounded much more strict than I meant it to sound, but I would like to look at you and see you as we engage. Okay, perfect. Let's give two more minutes for people to go on because it's supposed to start now, and college students sometimes need a second to adjust. Okay.